ערב טוב לכולם. מה שראיתם פה זה קמצוץ משנה מלאה וקדושה של אלימות נונסטופ. אלפי נשים עוברות יום-יום, שעה-שעה, אלימות, בלי הפסקה. ברגע שיש ילדים, גם הם מצטרפים לזה. אני שמחה וגאה על הקבוצה הנפלאה הזאת שלקחה ועשתה מעשה גדול ביותר. זה הבת שלי כמובן. כשיובל פנתה אליי, אמא, את מוכנה שעשו עליי עוד פעם סרט? כי כבר עשו. אמרתי לה כן, ולפעם זה עם שחקנים אמיתיים. אמרתי לה, אוקיי, בסדר, סבבה. אחר כך, כשישבתי בלילה, אמרתי, רגע, מירי, מה כן? כאילו, זה ילדים, איך הם יתמודדו עם זה בכלל? איך הם יגיבו לזה? זה נושא שבדרך כלל רוב האנשים מטאטאים. מה שלא נוח להתמודד איתו, מטאטאים מתחת לשטיח, וזה כנ"ל גם לגבי מדינת ישראל בכל דבר. אמרתי, איך ילדים בגיל כזה צעיר התמודדו עם נושא כזה קשה. ואז כשנפגשתי איתם וסיפרתי להם את הסיפור, הם שאלו שאלות. הייתה לי עבודה מדהימה מולם, צוות לעניין. הם כל הזמן חקרו וראו סרטים על אלימות נגד נשים, אלימות במשפחה. ההפקה, יומיים ההפקה, היו לי חוויה בלתי רגילה. אני ממש נהניתי. היו לנו צוות מורים שליוו אותנו, שזה מירי, שלמה, גיא, ליוו אותנו והיו חלק ונתנו לי במה ונתנו לי את הכוח לעבוד עם השחקנים המדהימים. אני רוצה להודות למיכאל, שהוא מדהים מלאך משנה, ולדניאלה ששיחקה אותי בצורה הכי בנימה. הם היו קשובים לכל מילה שהנחיתי אותם והדרכתי אותם. תקשיבו, אני רועדת, זו פעם ראשונה שראיתי את הסרט, ומבחינתי זו הצלחת ענק. ואני התרגשתי ובכיתי, אני מקווה שזה ריגש אתכם. אני אשמח שהסרט הזה יעלה ליוטיוב כדי שנוכל להפיץ את זה הלאה, שאנשים ידעו שאפשר לחיות אחרת, אפשר לצאת מגל האלימות. ואני מודה שוב לילדים, לתמנה, ליובל, לעזים, לעמית המדינה. היה לי כיף גדול ותודה רבה לכל הקהל המדהים הזה. תודה.